שלום תלמידים, מה שלומכם? היום אני בחרתי להעביר לכם שיעור בשפה העברית לתלמידי כיתה ה'. אז ככה, היום בעצם אנחנו מגיעים לשלב כזה שסיימנו את חודש רמדאן וגם את החג שלנו, ועכשיו אנחנו לקראת חזרה לבית הספר. וכמובן, אחרי שכמעט ניצחנו את נגיף הקורונה. אז מה בעצם אנחנו לומדים היום? אז מה יש לנו היום? היום אני מלמדת אתכם על סדר היום, אבל כמובן לפני אתם בטוח שואלים מי אני. אז לי קוראים סנדרה. אני מגיעה ממקום מאוד מאוד רחוק, שהוא בעצם הדרום, ומלמדת בבית ספר שקוראים לו אלפורה א'. אז א', אני רוצה למסור דרישת שלום לתלמידים היקרים שלי, הרבה זמן לא התראינו. אז בואו נתחיל. אז מה אנחנו עושים היום? מה נלמד היום? נקרא טקסט חדש שקוראים לו היום של אמיר. אנחנו גם נכיר סדר היום של אמיר. זאת אומרת, ברגע שאנחנו קוראים את הטקסט של היום של אמיר, אנחנו גם נכיר מהו בעצם הסדר יום שלו. וכמובן, אני גם רוצה שגם אתם תבנו סדר יום משלכם. בהמשך, אנחנו גם נלמד מה זה פועל. אני מאמינה שגם שמעתם את זה לפני מהמורים שלכם וגם מהמורים של השפה הערבית, כי זה די דומה. מה זה פועל? ונאתר את הפועל בטקסט. אז בואו נתחיל. אז כדי להתחיל, מה אנחנו צריכים? אז אנחנו צריכים מחברת או דף לבן, אנחנו צריכים עיפרון, ואפשר גם להיעזר ב... צבעים. אז בואו תתארגנו. שלום תלמידים יקרים שלי. אז חזרתם אלינו עם מחברת, עיפרון וצבעים. אז בואו נראה מה יש לנו היום. אז דיברנו על סדר היום. מה אנחנו יודעים על סדר יום? אז בדרך כלל אנחנו בבית ספר שלנו, יש לנו מערכת שעות שמתחילה משיעור ראשון עד שיעור אחרון שלנו. וזה הולך לפי סדר מסוים, נכון? אז בואו תסתכלו, שמתי לכם כאן תמונות. בואו נסתכל על תמונה ראשונה. אז יש לי כאן תלמיד או ילד שהוא בעצם מסדר את המיטה שלו, נכון? גם יש לי גם עוד תמונה שהוא אוכל, אבל שימו לב למה הוא אוכל. הוא אוכל בשר וצ'יפס כנראה. ועוד תמונה שהוא גם אוכל כנראה ארוחת בוקר, כי אני רואה שיש חלב, שיש ביצה ויש תפוח. והוא גם כאן מצחצח שיניים, אז אני מניחה שזה גם בשעות הבוקר. וכאן יש לי ילדים בעצם שהם הולכים לבית הספר. אוקיי? וילד שהוא בעצם קורא, כנראה הוא קורא לפני השינה, והוא לומד. אז לומד בבית ספר. וכאן ילדים שהם משחקים. עכשיו, מה שאני רוצה... אני רוצה שאתם, תלמידים, תסדרו את התמונות האלו לפי סדר יום שלכם. זאת אומרת, ברגע שאני מתעוררת בבוקר, אני מסדרת את המיטה. אז אני יכולה לשים את התמונה הזאת ראשונה. אחרי זה, אני מצחצחת שיניים, ומסדרת.
בהמשך אני גם אוכלת ארוחת בוקר. אז אני רוצה שאתם, תלמידים, תסדרו את התמונות האלה לפי הסדר היום שלכם. אוקיי? אז אני אשאיר אתכם כדי לסדר את הסדר היום. יפה, כל הכבוד ילדים, אני רואה שיש מלא ילדים ששלחו לנו תשובות כרגע. בוא נראה. וואו, אז ככה, יש לנו בעצם בבוקר, יש ילד ששלח לנו שהוא בעצם מסדר את המיטה שלו, מצחצח שיניים ואוכל ארוחת בוקר. אז כל הכבוד. ויש לנו ילד אחר ששלח לנו כרגע תשובה שהוא אומר, הוא הולך לבית הספר, הוא משחק עם החברים שלו ו... הוא אוכל ארוחת צהריים כשהוא חוזר הביתה. יפה. ויש לנו עוד ילד נוסף ששלח לנו תשובה. הוא עושה שוררי בית כשהוא מגיע הביתה. והוא קורא סיפור לפני השינה. מצוין. כל הכבוד. באמת כל הכבוד. טוב. אז אני מבינה עכשיו שחלק גדול מהתלמידים הבינו מה זה סדר היום. אז עכשיו בואו נכיר סדר יום של... מי? אז האם אתם באמת בונים לעצמכם סדר היום? עכשיו, אחרי שאנחנו בנינו לעצמנו את הסדר היום שלנו, עכשיו אנחנו עוברים לסדר היום של אמיר. אז בואו נראה מה באמת אמיר עושה. אוקיי? עכשיו אני רוצה להקריא את הטקסט. כמובן, אתם ילדים בבית יכולים לפתוח את הספר, מדברים בעברית, ויכולים לעקוב אחרי הקריאה שלי. אז בואו נראה. היום של אמיר. אתמול חזרתי מבית הספר בשעה 2. אכלתי ארוחת צהריים, ואחר כך הכנתי המון שיעורים. אחר הצהריים ההורים שלי נסעו לסופרמרקט, ואני שמרתי על שני האחים הקטנים שלי. שיחקנו יחד בכל מיני משחקים, וראינו קצת טלוויזיה. ההורים שלי חזרו הביתה ואני הסתכלתי על השעון ואמרתי, מה? לא יכול להיות. כבר 7 בערב? עוד מעט ארוחת ערב. אני צריך להתקלח וללכת לישון. שאלתי את אבא, אני יכול ללכת לישון היום מאוחר יותר? בכלל לא הספקתי לשחק במחשב. בסדר, אמר אבא. אתה יכול ללכת לישון חצי שעה יותר מאוחר. חצי שעה? זה ממש קצת זמן. טוב, אז 30 דקות. יופי, שמחתי.
זה הרבה יותר טוב. ואז ראיתי שאבא חייך, מחייך. יפה, אז בואו נחשוב ילדים. זה בעצם היה הסדר, זה בעצם היה הסדר של אמיר, זאת אומרת היום של אמיר. בואו נחשוב עכשיו מה הוא בעצם עשה בבוקר, אוקיי? כשאנחנו קמים בבוקר, עכשיו זה גם לא רשום, אתמול חזרתי מבית הספר בשעה 2. אז זה אומר שהוא בשעות הבוקר הוא היה בבית הספר, נכון? אז אני כבר יודעת שבבוקר הוא היה בבית הספר. אחרי זה, בשעת הצהריים, הוא בעצם אכל ארוחת צהריים, הוא גם הכין שיעורים, נכון? וכמובן הוא עזר להורים שלו. הוא שמר על האחים שלו. אז אני כבר יודעת שיש לי סדר מסוים. בבוקר הוא הלך לבית הספר, חזר מבית הספר, ואחרי זה הוא אכל ארוחת צהריים והכין שיעורים. ובשעות הערב, אני יודעת, כי רשום לי ארוחת ערב, אז אני יודעת שהוא בעצם אכל, נכון? והיה אמור להתקלח וללכת לישון, נכון? אז יש לי כבר סדר מסוים שהוא של אמיר. עכשיו, בוא נראה מה אתם ילדים יכולים לסדר. האם אתם כן יכולים עכשיו לסדר את הסדר היום של אמיר? עכשיו, מה שאני רוצה שאתם כרגע תרשמו את הטבלה הזאת למחברת שלכם, אוקיי? ותנסו לרשום לי מה בדיוק עשה אמיר בכל שלב ביום. זאת אומרת, בבוקר מה הוא עשה, בשעות הצהריים מה הוא עשה, ובשעות הערב מה הוא עשה. אז בבקשה. טוב, אז חזרתם אלינו ואני רואה שיש המון תלמידים ששלחו לנו תשובות. כל הכבוד. בוא נראה. אז הנה זה הטקסט שלנו, וכתבו מהו סדר היום של אמיר לפי הטקסט. אז כבר יש ילד ששלח לנו באמת שהוא בבוקר, הוא הלך לבית הספר. כל הכבוד. ואחר הצהריים הוא בעצם אכל ארוחה וגם הכין שיעורים. אז הוא עשה שני דברים ביחד. ובערב הוא אכל ארוחת ערב, הוא שיחק במחשב, אוקיי? והתקלח והלך לישון. עכשיו אנחנו יודעים שהוא שיחק במחשב, כי הוא בעצם ביקש מאבא שלו לשחק במחשב, ואבא שלו אישר שהוא ישחק במחשב. ולפני שהוא הלך לישון, אז הוא התקלח והלך לישון. כל הכבוד, באמת כל הכבוד תלמידים. אוקיי,
אז עכשיו, נכון שאמרתי לכם שאתם עכשיו צריכים לבנות סדר יום משלכם, וזה נורא חשוב לבנות סדר יום משלנו. כי אם אנחנו בונים סדר יום, אז אנחנו כבר יודעים שהיום שלנו הולך לפי מאורגן יותר, ואנחנו יודעים מה אנחנו, לקראת מה אנחנו הולכים, נכון? אז עכשיו אני רוצה שאתם, אוקיי, תבנו סדר יום שלכם. עכשיו, הוספתי לכם דוגמה. אתם יכולים למשל בשעות הבוקר לרשום פעילות הראשונה שלנו זה לסדר את המיטה. אתם זוכרים את התמונה הראשונה שראינו בהתחלה? אז אנחנו בעצם מסדרים את המיטה, ויש כאלה שיכולים להוסיף שהם מצחצחים שיניים או אוכלים ארוחת בוקר, אוקיי? אז עכשיו אני רוצה שכל אחד יתחיל לעבוד וימלא את הטבלה הזאת. אפשר גם בצבעים, אפשר לצייר על הטבלה, ואני אשאיר אתכם עכשיו כרגע בשביל שתמלאו לי את הטבלה. בואו נתחיל. יפה. אז בוא נראה. הנה, אני רואה שיש מלא תלמידים ששלחו לנו כרגע עוד תשובות. יפה, כל הכבוד לכם. טוב, אז אני רואה שיש ילד אחד ששלח לנו שבשעות הבוקר הוא מסדר את המיטה ומצחצח שיניים. אז הוא בעצם עושה שני דברים בבוקר. והפעילות השנייה שלו, הוא אוכל ארוחת בוקר. יפה. אז כמעט זה דומה לסדר יום של אמיר. בשעות הצהריים הוא אוכל ארוחת צהריים ומכין שיעורים. כי אנחנו בדרך כלל כשאנחנו הולכים לבית הספר, אנחנו עוזרים, אז יש לנו שיעורים, אנחנו אוכלים ומתחילים להכין שיעורים. אז ככה יהיה לנו זמן גם לשחק עם האחים, חיות. אז בואו נראה, אז יש לנו עוד אחד, עוד תלמיד אחד, ששלח לנו שבשעות הערב הוא משחק עם האחים והאחיות שלו, אוקיי? וגם, כמובן, משחק במחשב, כי זה מאוד גם חשוב בתקופה שלנו לשחק במחשב. ופעילות השנייה שלו, הוא אוכל ארוחת ערב ומתקלח והולך לישון. הייתי יכולה להוסיף כאן אולי באמת לקרוא סיפור, נכון? כי זה מאוד חשוב, לפני שאנחנו הולכים לישון, לקרוא סיפור. כל הכבוד. אז בואו נמשיך. אוקיי, עכשיו לשלב האחרון שלנו. אתם זוכרים כשאמרתי שאנחנו עוברים, לומדים דברים חדשים היום? אז אחד הדברים שאנחנו צריכים באמת להכיר זה מה זה פועל. אוקיי? אז מה זה פועל באמת? מהמילה פועל, פעל בערבית. אז כל מה שאנחנו עושים, מה זה כל מה שאנחנו עושים? זאת אומרת, ברגע אני עומדת עכשיו, אז זה אומר שאני עשיתי משהו, נכון? ברגע שאני יושבת, אז אני גם עשיתי פעולה מסוימת, נכון? ברגע שאני שותה מים,
ברגע שאני רצה. אז כל הדברים האלה זה פעולה שאני עושה. אוקיי? עכשיו, יש פועל שהוא בעצם פיזי בגוף שלנו. זה כמו למשל ללכת, לרקוד, לרוץ, במחשבות, לחלום. אז כל המילים האלו בעצם פועל שאנחנו עושים. אוקיי? ויש גם פועל שהם מחשבתיים, רגשיים. כמו למשל לחלום עוד פעם, להרגיש ולחשוב. אוקיי? עכשיו אני רוצה שאתם בעצם תסתכלו על הפסקה הקטנה שלקחתי מהטקסט היום של אמיר. ואני רוצה שאתם תאתרו את הפועל בתוך הפסקה הזאת ולרשום אותם. אז בבקשה. יפה, אז אני רואה שיש מלא תלמידים ששלחו לנו תשובות. כל הכבוד לכם. אז בואו נראה. אז מה זה פועל? הם בעצם יתרו שיש לנו שיחקנו, ראינו, שמרתי, נסענו, הכנתי. אז כל הדברים האלה זה דברים שהוא עושה, נכון? חזרתי, אכלתי, חזרנו והסתכלתי. כל הכבוד. אז כל המילים האלו בעצם הם פועל. זה משהו שהוא עשה, נכון? הוא עשה פעולה מסוימת שגרמה לדבר הזה. כל הכבוד. מצוין תלמידים. אז בואו נסכם מה שעשינו היום בעצם. אז מה למדנו היום? אז אחד, אנחנו קראנו טקסט היום של אמיר. כמובן אתם יכולים כל הזמן בבית לפתוח את הספר ולקרוא היום של אמיר. אנחנו הכרנו את סדר היום של אמיר. אנחנו לקחנו את הסדר היום שלו וניסינו לבנות סדר יום של אמיר לפי הטקסט. וכמובן, בהמשך אנחנו בנינו את סדר היום שלנו. זאת אומרת, אנחנו לקחנו את הסדר היום שלנו שאנחנו מכירים ואנחנו בנינו אותו. ובסוף אנחנו איתרנו פעלים בטקסט. אז תודה רבה לכם תלמידים יקרים. אני מאוד מקווה שנהניתם עם השיעור. בהצלחה.